אני אתחיל את החלק האחרון ביום המרגש הזה בלקרוא שיר שכתב השופט יניב בוקר, שופט נוער במחוז הדרום. דיברו היום קצת על עבירות ברשת ואלימות ברשת ועבירות מין ברשת אנחנו מכירים היום, ועל החוויה שלו כשופט שכותב לא רק פסקי דין, ואני לא אגיד עליו חוטא בכתיבה, כי הוא ממש לא חוטא, הוא כותב נפלא. אז אני רוצה דווקא להתחיל בקטע שהוא כתב. קוראים לשיר הזה השותף במבט. המצקצק בלשונו כמעין מבקר, המניד בראשו, אוי ואבוי, הוא אומר, המצחקק לבדו באור המסך תור ריכוז בתמונות העוברות בסך, זה ששולח שנית רק לחברו הטוב, זה שמצרף בקליק ילדה וטורפים בגוב, הצופה בעצמו, הצופה עם חבר, הצופה במקרה, וזה שרק מספר. כולם יש לומר שותפים במבט, מתעללים בצוותא בכבודה הנחבט, מעצימים עוד ועוד את אותה הפגיעה ונותנים שוב במה לאותה רשעה. זה ויראלי הם אומרים, ואכן כך נכון, לתאר מחלה הפושה בהמון, אך בל נשכח שהמון מתחיל באחד, וכל בחירה היא בחירה שעומדת לבד. אל תסכים, אל תפתח, אל תפגע במבט. אני רוצה להזמין את גברת בינה, נמצאת כאן? שהכירה את גילי בן עמי, וביקשה לומר מספר דברים. אנחנו בסוף היום. אני הכרתי את גילי בעקבות רצח בעלי, ואני יושבת כאן כל היום בשעה 9 בבוקר עד עכשיו, והרוח שלו עלינו. גילי פשוט, הוא היה הלוחם שלנו. הוא הכיר את הבת שלי, הם שניהם עבדו יחד בחול, וכשקרה האסון, הוא פשוט הציל אותה. הוא אמר לה, בואי, אני אעזור לך. וגילי עזר לנו, ובעצם הכיר לנו את כל את כל מרכז נוגה. וברגע שנכנסנו למרכז נוגה, הרגשתי שמחבקים אותנו. אל תשכחו שאז רק התחיל הסיוע, ובעצם לא ידענו מה לעשות. נשארנו כמו שכאן כל ההרצאות, ללא משענת, שום דבר. וגילי ויחד עם דנה עזרו לנו להרים את הראש ולהמשיך את החיים הלאה. וכששאלתי בצהריים את דנה, זה אותו גילי שאנחנו מתכוונות, אז אומרת, בטח, איך לא נפל לנו הסימון יחד באותו רגע? ובעצם שתינו התחלנו לבכות. אז דנה, תודה רבה שעשית את זה. צריך לשים גם בכנסים האלה טישו על השולחן, לא רק מים למרצים. פרס גילי בן עמי למחקר ועשייה בתחום נפגעי עבירה נועד להנצחתו של גילי בן עמי ז"ל, אשר נפטר ממחלת הסרטן בתאריך 1-8-2011. גילי, אוהב אדם אשר דאג לזולתו, ראה חשיבות רבה בהטבת מצבם של נפגעי עבירות, ולאור חברותו העמוקה רבת השנים עם פרופסור דנה פוגאץ', בחר לתרום מרכושו למרכז נוגה למען נפגעי עבירות, כדי לסייע בידיהם בהתמודדות עם חייהם לאחר הפגיעה. נמצא עמנו היום אמיר לוין, בן זוגו של גילי, שתמך אף הוא בפעילותה של נוגה. הפרס למחקר בתחום נפגעי עבירה נועד לעודד מחקר חדשני בתחום, והפרס לעשייה נועד לעושים לקידום זכויותיהם ומתן סיוע לנפגעי עבירה. אני מוכרחה לומר שאחרי הקול הקורא היו הרבה פניות. לוועדה הייתה עבודה די קשה באמת לבחור מתוך הפונים. בתחום המחקר החלטנו להעניק את הפרס לשני מחקרים.
המחקר הראשון זה למשה בן סימון ואביה ריאב צב, אני לא יודעת אם כאן, לא ראיתי אותם. נמצאים פה, שוב בבקשה. משה בן סימון ואביה ריאב צב, אני מקווה שאני את שמכם מבטאת נכון, מאוניברסיטת בר אילן, על מחקר בנושא התערבות טיפולית באמצעות מוסיקה לאנשים הסובלים מטראומה, ועבודה קולית קבוצתית עם נפגעי טראומה ופוסט טראומה, בדגש מחקרי על נשים נפגעות תקיפה מינית. תודה רבה רבה לכם על המחקר כמובן ועל העשייה, ותודה לכם על החלטת תודה רבה. הפרס הנוסף בתחום המחקר הוא לגברת שני פיצ'ו פלורנצוס, אני מקווה שאני מבטאת נכון את השם, מאוניברסיטת אריאל בשומרון, על מחקר... אני אומרת שוב, חיפשנו מחקרים שהם די בתחילת הדרך, ככה בשלבי התנאה, כדי לעודד אותם. בואי תעלי. הפרס יוענק לך על מחקר בנושא משמעות האובדן עבור בנות שאימותיהן נרצחו על ידי אבותיהן, והשלכות מקרי הקיצון של רצח נשים אימהות על בנותיהן. שיהיה בהצלחה. בקטגוריה של העשייה בחרנו ליתן את הפרס, שוב, היו פניות, חלק מהאנשים שפנו, זה היה באמת בתחום העשייה היומיומית שלהם במקומות שונים, ולכן דווקא בחרנו ללכת קצת למקום שלא של אנשים שנמצאים בתוך המקומות הנורא ברורים לנו, לא הפרקליטות ולא הסיוע המשפטי ולא... אפילו לא אקדמיה. והזוכה הראשונה היא עורך הדין רותי אדלר. אלדר. אוי. לא, האמת היא שהיא כבר הציגה את עצמה קודם, אמרתי, איזה כיף. היא חוסכת לי לחסוך את ההצגה שלה. אבל בכל מקרה, על פועלה באמת המשמעותי בתחום של קידום זכויות נפגעי עבירה באמצעות חקיקה. מוזמנת לבמה. אלדר, ברור, אלדר. אוקיי. אז בהצלחה בהמשך העשייה. ופרס נוסף בתחום העשייה זה לגברת אורלי פרוינד. אורלי, איפה את? לגברת אורלי פרוינד, שנפגעת עבירה, על עשייתה בהנגשת סיוע לנפגעים ונפגעות בתחום עבירות, בתחום בריאות הנפש, מנכלית עמותת יחד מחושך לאור, המעניקה טיפול נפשי קבוצתי ופרטני ארוך טווח לנשים וגברים שעברו פגיעה מינית בילדות, וכן במתן מענה לפניות בזמן חירום ומתן סיוע ראשוני במצבי חירום. אני מבקשת להודות על האכסניה החשובה הזאת, ובעיקר לחבריי בצוות ועדת הפרס, פרופסור אורי ינאי מאוניברסיטה העברית בירושלים, שהוא איש עתיר זכויות בתחום, פרופסור נתי רונל מאוניברסיטת בר אילן, פרופסור דנה פוגאץ' מהקריה האקדמית אונו, ועורך הדין דקלה טוטיאן מהקריה האקדמית אונו. תודה רבה לכם כולם, לכל אלה שנשארו גם לחלק הזה של היום החשוב הזה, והמשך עשייה, גם מחקרית וגם עשייה פוריה.